אוקיי. אז אנחנו ביום ראשון התחלנו לדבר על נושא של בריאות ומערכת ההובלה, ואמרנו שבעצם יש ככה כמה מחלות משמעותיות שקשורות בעיקר ללב, שחשוב שנכיר אותן. ואנחנו דיברנו בעצם על שלוש מחלות מרכזיות, על טרשת עורקים, התקף לב ודום לב. בואו נעשה ככה חזרה קצרה, מי רוצה במשפט קצר להגדיר את כל אחת מהמחלות האלו. טרשת עורקים, התקף לב ודום לב. קדימה, מי שרוצה לעשות דרך הצ'אט. טרשת עורקים. טרשת עורקים היא מחלה במשקעים מתפתחים על דפנות העורקים, ואז אדם לא יכול לזרום ויש מחסור בחמצן. אדם לא יכול לזרום באזורים האלה. מצוין. אילי אלבז, לגבי התקף לב? התקף לב. אותם שערי הלב מצב בו הספקת אדם לשרירי הלב נעצרת. אוקיי, מצוין. ומחלה אחרונה, דום לב, מי רוצה להסביר? דניאל? שומעים אותי? כן. אי הספקת דם ממושכת עלולה להביא להפסקת פעילות הלב. אוקיי, יפה מאוד. אז באמת אנחנו אמרנו שטרשת עורקים זה מחלה שבה העורקים מתחילים להסתם בעקבות כל מיני משקעים. אמרנו שהסכנה המרכזית שאם יש סתימה מוחלטת, אז יש בעצם עצירה של הדם, ולכן זה מאוד מסוכן. באופן ספציפי דיברנו עליו, אז זה בעיקר בהקשר של עורקים כליליים, העורקים שמספקים את החמצן והמתמזון ללב עצמו. אמרנו שאם הם נסתמים, אז יש לנו התקף לב. התקף לב זה אומר שעכשיו הלב עצמו לא מקבל חמצן, לא מסוגל לעבוד בצורה תקינה, תלוי באיזה אזור זה קורה, ואם זה באזור מאוד משמעותי, או שלא מטפלים בזה, אז באמת יכול להוביל לדום לב, שזה כבר מצב של סכנת חיים, הלב מפסיק לעבוד, אין הספקת חמצן לכל הגוף, בעיקר למוח, ולכן אנחנו נמצאים בבעיה. אז זה ככה באמת שלושת המחלות עצמם, ואנחנו התחלנו לדבר קצת על גורמי סיכון, אמרנו, היה לנו את הנושא של האישון, את הנושא של התזונה, מצבי לחץ, תורשה, אמרנו בעצם כל הדברים האלה תורמים להגדיל את הסיכון שלנו לחלות במחלות לב. אז עכשיו אנחנו נסתכל על זה מהכיוון השני, איך אנחנו בעצם יכולים למנוע או להקטין את הסיכוי למחלות לב. אוקיי? אז תנסו לחשוב גם מבחינה של הגורמי סיכון שאנחנו ראינו, וגם אם יש לכם רעיונות אחרים, איך אנחנו יכולים, מה אנחנו צריכים לעשות, לטפל בגוף שלנו, כדי שלא יהיה לנו, או להקטין לפחות הסיכוי למחלות לב. יש לכם רעיונות שאפשר לכתוב גם בצ'אט, אפשר גם להרים יד ולענות דרך המיקרופון. אוקיי, תזונה נכונה, מה זה אומר אבל תזונה נכונה? לאכול כל דבר בכמות נכונה ו... כן, במינון נכון. אוקיי, אוקיי. לעשן פחות, הייתי אומר לא לעשן בכלל, אין סיבה לעשן. שוב, גם לאכול בריא... זה לא צורך קיומי. אז זה אומר לאכול בריא, כן? זה בעיה. כן, אלעד, איזה לך רעיון? אולי לעשות יותר ספורט. אוקיי, אז באמת פעילות גופנית, רשמו, פעילות גופנית זה משהו שהוא תמיד בריא ותמיד טוב. איתי, עוד רעיון? לאכול... כן, אולי אם יש מישהו של ההורים שלו היה כאילו בתורשה, אז אולי אפשר ישר לשים אותו בבית חולים ולטפל בו, כאילו. אוקיי, באמת אמרנו שגם תורשה זה עניין שיכול להוביל, ולכן במידת אנשים עם רקע משפחתי של בעיות לב, צריכים באמת יותר לשים לב ולטפל בדברים האלה. דניאל, יש לך המון רעשי רקע, אני כל פעם משתיק אותך ואתה פותח את המיקרופון. אז תשתיק אותו, שאתה רוצה לדבר, תפתח אותו, ושאתה מסיים לדבר, אז תסגור אותו. פשוט זה נורא מפריע גם לכל השאר. אוקיי. כן, נדב? לאכול כל דבר בכמות שהגוף יכול להתמודד איתה, ולא לאכול פתאום הרבה שומנים, והגוף לא ידע איך להתמודד עם זה. כן, אוקיי. אז באמת, תשמעו, הנושא של תזונה זה נושא שהוא מאוד מאוד מורכב. קודם כל, אין תזונה שהיא מושלמת והיא טובה, כי זה משהו שהוא משתנה מאחד לאחד, אבל מה שאני רוצה באמת להראות לכם קצת מסקנות ומחקרים
שבדקו, מה שהם עשו, הם בדקו כל מיני אוכלוסיות, וראו מה האחוזים שם של אנשים שחולים ממחלות לב. ואז איפה שהם מצאו קבוצות שיש מעט מאוד מחלות לב, אמרו, רגע, מה הקבוצות האלה אוכלות? אולי יש קשר בזה. והגיעו לכמה מסקנות מאוד מעניינות. אז קודם כל, הנושא של פירות, ירקות ודגים. אלה בעצם שלושת הקבוצות מזון, שראו שבאופן כללי אנשים שאוכלים מהם הרבה, חולים פחות למחלות לב. כן? בשר, באופן כללי, בשר דגים, הוא, פחות, יש בו פחות סיכון, יש בו פחות קוליסטרול, יש בו פחות שומן, ולכן הוא בעצם עדיף, מבחינה בריאותית, על, על בשר בקר. אז זה מבחינה של תזונה. באופן כללי, גם שמירה על משקל, אמרנו עודף משקל יכול להוביל, ולכן אכילה מבוקרת, אמרתם כמויות מבוקרות, לא כמויות גדולות יותר מדי, של בעיקר שומנים ופחמנות. גם, אנחנו הרבה פעמים חושבים ששומנים זה מה שקוראים להשמנה, אבל לא רק, גם פחמנות, בעיקר סוכרים, אנחנו לוקחים הרבה מאוד סוכרים, ואנחנו לא עוסקים פעילות גופנית, הסוכרים האלה הופכים בחזרה לשומנים, ואז זה גם מוביל להשמנה, שזה גם משהו מאוד מאוד מסוכן עבורנו. פעילות גופנית, פעילות גופנית גם עוזרת לנו לרדת במשקל, והיא גם בעצם מעכבת התפתחות של טרשת עורקים. אתם זוכרים, דיברנו על זה, אמרנו שבעצם ספורטאים אוכלים הרבה ביצים, ואז זה כאילו נראה לנו מסוכן, כי הם יש להם הרבה קולסטרול. מצד שני, אם אני עושה פעילות גופנית, אם אני מאמץ את הלב שלי, אם אני מזרים את הדם באופן שהוא מוגבר מדי יום, אז זה בעצם זה עוזר לי ממש לנקות את העורקים שלי. הגוף שלנו יודע לטפל בטרשת עורקים, כדי שיוכל לטפל בזה, אנחנו צריכים לב חזק, עורקים חזקים, וזה משהו שפעילות גופנית תמיד יכולה לבוא ולעזור. אימנעות מעישון, אמרנו, אין שום סיבה בעולם לעשן, בטח לא סיבה בריאותית, ומעבר לזה, זה גם לא רק עניין של בעיות לב, זה גם בעיות נשימה, סרטן, יש כל כך הרבה דברים רעים שהדבר הזה יכול לגרום, אין שום דבר חיובי לדבר, להגיד על הדבר הזה. גם לחץ נפשי, כן? לא לקחת ללב, במיוחד בתקופות כאלה שאולי המצב קצת מבלבל אותנו, ואנחנו לא גם יודעים מה לעשות. עדיף להישאר רגועים עד כמה שאפשר, ואם אנחנו קצת מרגישים לא בנוח או לחוצים, אז לדבר, אם זה עם ההורים, עם חברים, אפילו המורים יכולים לעזור בזה, כי זה באמת משהו שהוא חשוב כדי לשמור על הבריאות שלנו. אז אני ככה, באמת ככה קצת לדבר על איך אנחנו יכולים למנוע מחלות לב, בעיקר, אני אומר, זה פחות רלוונטי לגילכם, אבל זה, כל הדברים האלה זה הרגלים שהרגלים טובים. אם אני כבר בגיל מאוד מוצא, אם אני בגילים שלכם ואני לא עושה פעילות גופנית ואני לא אוכל טוב, אז בקלות גם בגיל 20, 30, 40 ו-50 אני אמשיך לחיות ככה. ואז יהיה מאוד מאוד מסוכן. אז הרגלי תזונה, הרגלים של פעילות גופנית, זה תמיד טוב לאמץ בגיל מאוד מאוד מוקדם. הרבה יותר קל להישאר בכושר מאשר להיכנס לכושר. בגיל 30-40 להיכנס לכושר, זה משהו מאוד מאוד קשה, רוב האנשים לא עושים את זה, אז אם אתם עושים פעילות גופנית, תשמעו על זה, אם אתם לא עושים פעילות גופנית, תתחילו, במיוחד עכשיו שאתם קצת קועים בבית, עדיין אפשר לעשות, אני יודע שאפילו נותנים לכם משימות בחינוך גופני, תעשו אותם, זה מאוד מאוד חשוב הדברים האלה. שאלות על השקף הזה? אוקיי, אז איך אנחנו בכל זאת יכולים לטפל במחלה? כן, בצורך העניין, יש לנו עכשיו מחלה, יש לנו בעיה בלב, לא שמענו על הרגלים נכונים, איך אנחנו יכולים לטפל בה? אז גם כאן אני רוצה להציג לכם כל מיני טיפולים, שהם טיפולים רפואיים, שאנחנו יכולים לבוא ולעשות אותם. הסוג הראשון של הטיפול, אני רוצה להראות לכם פה איזשהו שקף של תהליך, בעצם שמראה לכם את הלב, ומראה לכם מצב שבו אחד העורקים, אתם רואים שיש עליו הצטברות של טרשת עורקים. ואז מה שקורה, מחדירים איזשהו צינור עם בלון, הבלון הזה מגיע לאזור הזה, הוא מתנפח, אתם רואים שעל הבלון עצמו יש איזושהי רשת של מתכת, רשת של סיבים, ואז מה שקורה, הרשת הזאת, שוב, התמונה חוזרת על עצמה, הבלון מתנפח, הוא בעצם דוחק את המשקעים האלה לצדדים, והרשת סיבים היא תומכת על זה. כלומר, בעצם זה מצב שבו היינו במצב של לקראת סתימה אבל... של האורך, ועכשיו פתחנו אותה בנרדש. התהליך הזה הוא נקרא צינטור. אם פעם שמעת את המושג צינטור, או מישהו שלח לעבור צינטור, זה מה שקורה. זה תהליך שהוא יחסית פשוט,
מכניסים את הצינור הזה דרך אחד העורקים, הוא אפילו לא תמיד דורש ניתוח, וככה אנחנו יכולים לפתוח את הסתימה של הטרשת עורקים. רואי, אבל בזמן הזה לא עובר, זה עובר, אדם ממשיך לעבור דרך הסיבים? כן, אתה רואה, אין עדיין סתימה מלאה. הסתימה היא כרגע חלק. לא, הנה, אבל אז הוא מתנפח וכאילו הוא חוסם את הכל, לא? לא, אבל הניפוח זה עניין של שניות. מתנפח, חזר, ואז אדם זורם. אוקיי? זה כאילו הטיפול הידוע. שנייה רגע, נדב. כן. איך זה יודע מתי להתנפח? לא, זה מכשיר שהוא נשלט על ידי רופא. הרופא מחדיר את זה. דרך כלל גם יש לו איזשהו מצלמה בפנים, שהוא ממש יכול לנווט ולראות שהוא מגיע לאזור הזה. כשהוא מגיע לאזור, הוא מנפח את הבלון, ואז זה פותח את זה. אוקיי. אז בואו רק תרשמו לעצמכם בעצם את המגדרה של צינטור, אנחנו שוב בהמשך של השיעור הקודם, צינטור, בעצם מכניסים צינור לתוך העורק הבעייתי, ומנפחים אותו כדי לפתוח, לטפל בסתימה עצמה. אז זו ההגדרה של צינטור. כן, רואי. שומעים אותי? כן. איך הצינור הזה שמתנפח, איך הוא... יותר כאילו, אז אדם לא מושך אותו קדימה? כאילו לפני שהוא מתנפח הוא עוצר. כן. לא, זה צינור שמכניסים מחוץ לגוף. הרופא שולט על הצינור הזה, הוא יכול להחליט אם הצינור הזה מתקדם או לא. הוא יחסית צינור דק, אז אדם לא סוחף אותו בחזרה. הוא מסוגל לעמוד בזרם אדם. אוקיי, תודה. אוקיי? עוד שאלות לגבי זה? זה באמת תהליך של צמטור, הוא נחשב תהליך לא מסוכן, כלומר, כמו שאמרתי, הרבה פעמים עושים את זה גם אפילו בלי הרדמה, מכניסים את הצינור בדרך כלל מאזור שהוא יותר בטוח, ואפשר לבוא ולטפל בזה. הבעיה המרכזית שאנשים כאלה גם צריכים עכשיו לשמור על הרגלי אכילה, הרבה יותר טובים ותקינים, כדי שלא יהיה להם את זה מחדש. לצערנו, רוב האנשים לא עושים את זה, במיוחד אנשים מבוגרים, ואז הם עושים צמטור, ואחרי כמה שנים או לפעמים אפילו חודשים, צריכים לעבור צינטור מחדש. כן, אלעד. איך מכניסים את זה ומוצאים את זה? כאילו... עושים איזשהו חתך, אני לא יודע בדיוק איפה, בדרך כלל באזור הכתף, נכנסים שם לאחד העורקים, ואז מתחילים לנווט. זה מסובך, כן? זה לא משהו שאני ואתה יכולים לעשות, אבל רופאים מומחים, כן? קרדיולוגים, מי שמתמחים בנושא של מחלות לב, הם מומחים לדבר, אז יודעים לעשות את זה בצורה מאוד מאוד טובה. תודה. אילה יעל, בשאלה? לגבי הצינטור, הם מכניסים את זה דרך לפעמים מפסד ולפעמים כתף, תלוי... איפה המיקום, ופשוט מכניסים לפעמים כמה כאלה עד שהם מוצאים את הנקודה, ואז הם מוצאים את זה באותה דרך שהם נכנסו. כן, נכון. עברתי פעם אחת משהו דומה. שמאיפה נכנסו? מהמפסע. כן, אולי באמת היה יותר קל להגיע מהאזור הזה. אבל הרעיון הוא באמת כן. לא להגיע ישירות ללב, כי אנחנו תכף נראה שניתוח לב הוא הרבה יותר מורכב, כי אז צריך... גם התהליך שיקום הוא מאוד מאוד ארוך. צינטור זה משהו שאם אני הולך לבית חולים ועובר צינטור, תוך יום-יומיים אני יכול להיות משוחרר ולחזור לפעילות רגילה. ניתוח לב, אנחנו תכף נראה סוג של ניתוח לב כזה, זה עניין של שבועות אם לא חודשים עד שחוזרים לפעילות רגילה. נדב אסולין, יש לך שאלה? כן. כשעושים צינטור, אז יכול לקרות מצב שנניח עושים לי צינטור ביד, אז יכול לקרות מצב שאני אכופף את היד והצינור הזה יישבר? לא, בדרך כלל עושים הרדמה מקומית, כדי שאתה לא תוכל לעשות את הדברים האלה. לא, אבל אחרי זה, כאילו. לא, כי הרשת הזאת היא בתוך העורק, היא גמישה, היא יכולה קצת להסתובב. אוקיי. היא לעמוד בזה. אוקיי. נדב קרומר, שאלה? צינטור יכול, כאילו,
אחרי כמה זמן צריך לחדש אותו, הוא לא נשאר קבוע כאילו? מה יכול לגרום לו להרס? לא, הצנתור עצמו יכול להישאר. הבעיה היא שאם הבן אדם הוא לא בריא, או שהוא עדיין אוכל הרבה קולסטרול או שומנים, אז יהיה לו טרשת עורקים בעורקים אחרים. נראה. וירין רודשטיין? חברה טובה של סבתא שלי. היא נפטרה מצנתור כושל. הצנתור נכשל? כן. אתה יודע מה קרה בצנתור עצמו? לא, אני לא יודע. אני יודע שזה הוביל בסופו של דבר לקריסת מערכות. כנראה שפגעו לה בעורק שם. אוקיי, יכול להיות. אני יודע שזה יחסית עכשיו טיפול לא מסוכן, אבל גם אם יש 99% הצלחה, זה אומר שעדיין באמת יכול להיות מצבים כאלה, במיוחד אני מניח שהייתה מבוגרת. אז זה יכול לגרום לזה. כן, היא הייתה מבוגרת. אוקיי, טוב. רואי, רגע. עכשיו עוד טיפול במחלות, בעיקר מחלות לב, זה מכשיר החייאה. אני שראיתם את זה לפעמים בסרטים או בתכניות טלוויזיה, אנשים שבעצם הלב שלהם מפסיק לפעום, אז אחד הדברים שעושים, מנסים בעצם להזרים זרם חשמלי, שזה המכשיר החייאה, שהוא מנסה לעורר את הלב מחדש. ושוב, הרעיון פה מבוסס על זה שקוצב לב, הוא מעביר זרם חשמלי, ככה הוא פועל. ולכן אנחנו מנסים לחכות את הפעילות של הקוצב לב, כדי להפעיל אותו מחדש. אז זה בעצם מה שמכשיר החייאה עושה, מנסה להחזיר אותו, ושוב, מה שעושים, פשוט מנסים כל פעם למצוא את המתח המתאים, עד שהלב חוזר לפעילות סדירה. אז זה גם עוד איזשהו מכשיר לטיפול במחלות לב, בעיקר בבעיות של קצב לב. אז תשאירו גם את ההגדרה הזו. אוקיי, סיימנו לכתוב? יא, עוד רגע אני גומר. טוב, אז עכשיו אני רוצה לדבר גם על ניתוחי לב. ניתוח לב זה כבר מצב שהוא הרבה יותר מורכב, הרבה יותר מסוכן גם, ודורש יותר שיקום. ומה שאני רוצה זה שוב להראות לכם פה איזשהו סרטון, על סוג של ניתוח שהוא נקרא ניתוח מעקפים. תכף נבין מה זה אומר. שמה שקורה בניתוח הזה, אני אבוא אתכם שלב שלב, בעצם צריך להגיע ללב ישירות. ולכן עושים חתך, עכשיו אתם רואים שבעצם יש לנו פה את כל הרשת של הצלעות, שזה עצמות. אז לא רק שצריך לעשות חתך באור עצמו, גם צריך לעשות חתך של העצמות עצמה. ואז מה שעושים, לוקחים כלי דם, בדרך כלל וריד מאזור הרגליים, וחותכים אותו. אנחנו צריכים בעצם לעשות עכשיו איזשהו עיקוף, אז אנחנו לוקחים את הווריד הזה ומוצאים אותו מהרגל. זה וריד שהוא פחות חיוני, זה וריד שהגוף מסוגל להתקיים בלעדיו, ולכן אנחנו לוקחים אותו. ואז מה שלוקחים, לוקחים את הווריד הזה, ומחברים אותו בתור איזשהו מעקף לצינור. אתם רואים, זה הלב. יש לנו פה, אתם רואים החלק הזה, זה בעצם האזור של הסתימה, כלומר זה אומר שהסתימה פה היא כבר סתימה שאי אפשר לעשות אותה בעזרת צנתור. או כי היא סתומה לחלוטין, או כי יש יותר מדי סתימות, ולכן אי אפשר לעשות צנתור, צריך לעשות מעקף. אז מה שעושים, לוקחים את הכלי דם, ופשוט מחברים אותו ישירות, אתם רואים, זה אבי העורקים, יוצרים פנו פיצול, ועוקפים את הסתימה עצמה, ואז בעצם הדם יכול לבוא ולזרום, וככה אנחנו התגברנו על הסתימה עצמה. יש גם מקרים שלוקחים את הכלי דם אפילו מתוך הכלי דם של הלב עצמו, כלומר שלוקחים איזשהו אחד מהוורידים הפחות חיוניים, ורואים אחד הווריד הזה, לוקחים אותו, ואז עושים גם כאן את הנושא של המעקף.
כלומר, כתוב הרעיון של מעקף, זה בעצם אומר שיש לי סתימה שאני לא יכול להתגבר עליה, כן, ניתוח מעקפים זה ניתוח שבו אי אפשר לפתור בעזרת צנתור, אז מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם עושים, עוקפים את הבעיה, במקום לטפל בבעיה, אנחנו עוקפים את הבעיה, זה כמובן ניתוח שהוא הרבה יותר מורכב, כמו שאמרתי, תהליך שיקום, זה ניתוח שהוא מאוד מאוד ארוך, זה ניתוח של שעות, השיקום יכול להיות שיקום של כמה שבועות, וגם אחר כך הבן אדם עדיין במצב בריאותי מאוד מאוד חלש. אז זה ניתוח מעקפים. אבל איך? שנייה. אז קודם כל ניתוח מעקפים, תרשמו, זה ניתוח לב, בו יוצרים מעברים נוספים להספקת דם ללב. זה ההגדרה שלנו לניתוח מעקפים. אילה אלבז, אתה יכול לכבות את המיקרופון? שאלות על ניתוח מעקפים? כן, נדב. יכול להיות מצב? כאילו, לא, לא יכול להיות מצב. איך מכניסים את הווריד לאבי העורקים ומחברים אותו אחרי, כאילו, אחרי המעקף, כשעושים את המעקף? איך מחברים אותו, או את העורק? עושים חתך באבי העורקים ותופרים את זה מחדש. בפועל הלב לא פועם. בניתוח מעקפים מחברים את הבן אדם למחלת לב ריאה, מפסיקים לגמרי את הפעילות של הלב, עושים את כל הטיפולים האלה, ואז מחזירים את הלב מחדש לפעילות. כלומר, במשך אבל איך אתה יכול... אדם מחובר למכונה. מה זאת אומרת? מה המכונה הזו עושה? איך הוא יכול להישאר לב שלו יפעם? המכונה הזאת היא במקום, היא מפעילה, מחליפה את כל הפעילות של לב וריאות. היא גם עושה חילוף חמצן, והיא גם עושה אספקת דם לכל הגוף. רגע, אבל כשחותכים את הצלעות, איך מחזירים אותם? זה לא חמור יחסית, כאילו? אפשר להדביק מחדש. שוב, זה ניתוח מאוד מורכב, כן? אני כאילו מפשט פה את הדברים, אבל זה לא... הכל מסובך, אבל הכל אפשרי. עולם הרפואה הוא עולם מאוד מתקדם. היא יודע לעשות את זה. כן, ירין רוטשטיין. איזה ניתוח לב פתוח? זה סוג של ניתוח לב פתוח. ניתוח שבעצם אתה פותח את הלב, אתה פותח את האזור של הלב. כלומר, אתה פותח בעצם את אזור הצלעות. ניתוח מעקפים הוא ניתוח לב פתוח, וכך אתה עושה את הפתיחה הזאת. אוקיי? אז כמו שאמרתי, במהלך הניתוח הזה בעצם לוקחים כלי דם, ובעזרתם יוצרים את המעקפים החדשים האלה. ניתוח נוסף זה השתלת לב. השתלת לב זה ממש לוקחים לב שלם, ומשתילים אותו אצל בן אדם. זה כבר מצב מאוד מאוד קיצוני, שיש בעיה משמעותית בלב, שאי אפשר להתגבר עליה. זה עוד יותר מורכב, כי זה ממש שצריך תרומה של לב, זה ממש שצריך בן אדם שהוא כבר לא בחיים, אבל הלב שלו עדיין לב בריא, לב תקין. מאוד מאוד נדיר, באמת מגיעים אליו רק למצבים קיצוניים, אבל גם אנחנו מגדירים את זה בתור סוג של ניתוח לב. שנייה רגע, אני רק עשיתי בדיקה... רואי, זה בדרך כלל ממוות נוכחים, נכון? שנייה רגע. עשיתי פשוט בדיקה של נוכחות וחסרים לי פה פעם אחרת, ושאולי יש לו פספס איתם, אני לא רואה פה את תליה, יובל... ירין שושן לא פה, ליאם לא פה, עדי, עמית, רון ושירה. עמית היה בשיעור כלשהו? הוא מופיע לי בחלק מהשיעורים, אבל... רואי, אני פה. ליאם, הנה, עכשיו אני רואה אותך. אוקיי. כן. חבר'ה, זה שאתם רושמים בדף לחירות בבוקר זה לא מספיק, אמרתי. אני מבחינתי רושם פה על כל השיעורים האלה אתם צריכים להיות.
איתה, יש לך שאלה? כן. כשעושים את השתלת לב, גם מחברים את כל הוורידים והעורקים אליו, כאילו? לא, רק עושים חיתוך, רק עוקפים את הבעיה. אה, אוקיי. לא פותחים את הכל מחדש, רק עוקפים את הבעיה עצמה. אוקיי. רואי, שאלה? כן. כשמביאים לך לב של בן אדם מבוגר שנפטר, זה לא כאילו שולל לך את האפשרות לעשות הרבה פעילויות ספורט? כן, באופן כללי, שוב, קודם כל, בדרך ההשתלת לב, לא עושים השתלות לב של אנשים, כאילו, הלב שמשתילים הוא לא לב של אנשים מבוגרים, כי הוא באמת לב שהוא הרבה יותר חלש, הוא גם מבוגר, והסיכוי שהוא ישרוד עוד כמה שנים הוא מאוד מאוד קטן. בדרך כלל דווקא עושים את זה מאנשים כאילו, שמתו מוות שהוא לא טבעי מצד אחד, אבל הלב שלהם לא נפגע. אז... נגיד כאילו חיילים או משהו כזה? שנפטרו במהלך חב? אני לא יודע, שוב, זה יכול להיות חיילים, זה יכול להיות תאונות דרכים, זה יכול להיות 1.5 מיליון סיבות, אבל בדרך כלל שעושים השתלת לב, עושים השתלה של לב שהוא לב צעיר. כי להשתיל לב של בן אדם שהוא בן 80, אז באמת זה מאוד מאוד מגביל. ובוא נגיד, גם אחרי השתלת לב, יש, זה דורש הרבה מאוד טיפול, יש סיכוי שהגוף ידחה את הלב, זה, שוב, זה מצב מאוד מאוד קיצוני, וזה לא, זה באמת הפתרון האחרון שרוצים להגיע אליו. אם אפשר לפתור את זה בעזרת צינטור, אז יעדיפו צינטור, אם אפשר בעזרת ניתוח מעקפים, יעדיפו ניתוח מעקפים, השתלת לב זה באמת המצב הקיצוני ביותר. שנייה רגע, הייתה פה שאלה ששאלו אותי דרך הצ'אט, בן אדם מת זה אומר שיש בעיה בלב, הוא הפסיק לנשום, אז איך הלב שלו עדיין תקין? שוב, זה לא בהכרח. לצורך העניין, בן אדם יכול למות כי יהיה לו פגיעה ישירה במוח. אם עכשיו הפגיעה ישירה במוח, יכול להיות שהלב לא נפגע. שוב, אם הלב, אם המוח נפגע ומשאירים את הבן אדם עכשיו ככה, אז בסופו דבר גם הלב יפגע. אבל אם עכשיו לוקחים ישר את הלב, מוציאים אותו, שמים אותו בקירור, כל הדברים האלה, אז הוא יכול לשרוד. יש הרבה מאוד סיבות מוות לצערנו, לא כולם קשורות ללב. ולכן יכול להיות מצב שבו בן אדם נפטר, אבל הלב שלו, הלב עדיין תקין. עידן, שאלה? כן. יש סיבה שבמהלך הניתוח לוקחים דווקא מהרגליים כלי עידן? אמרתי, אז זה פשוט וריד שהוא יחסית פחות, הוא יחסית ארוך, אז קל לעבוד איתו, והוא לא קריטי. אז אפשר, כאילו בן אדם יכול לשרוד בלעדיו. ולכן מצאו שזה הוריד שהכי נוח לקחת מהגוף. מלעד, שאלה? כן, מתישהו, אתה דיברת על סוגי דם, ושיש סוגי דם שדוחים את הסוגי דם השונים, אז כן. יש גם יכול להיות שהלב, שהגוף ידחה את הלב, כי הוא היה בדם מסוג שהגוף דוחה, לא? בהחלט, בהחלט. חייב שהסוג דם יהיה אותו סוג דם, וצריך עוד דרישות. כלומר, סוג דם, זה למנת דם, זה מספיק, אבל השתלה של איברים, צריך שיהיה, יש עוד הרבה קריטריונים, ולכן הרבה פעמים בהשתלות, בעיקר בתרומות איברים, מעדיפים שהתרומה תגיע מתוך המשפחה, כי אז זה אומר שגם יש יותר סיכוי שהאיברים דומים. שוב, השתלת לב, רוב עסקים שזה יגיע עם ילדה מבחוץ, אבל גם כאן צריך לבדוק את הקריטריונים, אבל את זה, סוג דם זה הקריטריון הראשון. אם יש לי סוג דם O, אני לא יכול לקבל דם שהוא דם A, כי פשוט יש שם בעיה מאוד מאוד. עומר, שאלה? כן, שומעים אותי? מאוד חלש. רגע, עכשיו? כן. מה, כאילו כל בן אדם שמת ממשהו שלא קשור ללב, ישר לוקחים לו את הלב? לא, לא. קודם כל צריך שהוא יסכים, באופן כללי צריך שהמשפחה תסכים, יש עמותה בשם אדי, שמעתם עליה או לא, שבה בן אדם בעצם, אני יכול לחתום על כרטיס, אני נגיד יש לי כרטיס שחתמתי, שאני מוכן, אם אני במקרה שאני מת מוות לא טבעי, והאיברים שלי עדיין קטנים, אז אני מסכים שיקחו אותם להשתלה. עדיין צריך אישור של המשפחה, אבל זה לא משהו שאפשר לקחת בלי לשאול. הכרטיס הזה כאילו כרטיס שמראה למשפחה שלי שאם יקרה לי משהו, אני רוצה. אבל שוב, לא כל האנשים חתומים על זה,
ותמיד צריך קשור במשפחה על הדבר הזה, זה לא ככה סתם באופן חופשי קורה. אוקיי? זה לא נעים לנתח בן אדם מת. כן. אוקיי, אז אנחנו בעצם סיימנו את הנושא הזה של בריאות ומחלות לב. מה שאני עכשיו, אני אשלח לכם קטע קריאה, שעוסק בנושא הזה, בעצם עוסק באיזשהו מחקר בנושא הזה, ויש לו שאלות. המסמך הוא כבר בקובץ וורד, אז אתם יכולים פשוט להוריד את המסמך ולכתוב עליו את התשובות. שוב, אתם כותבים את כל התשובות על הקובץ, מגישים את הקובץ עצמו, וזאת בעצם תהיה המשימה שלכם היום. אני מזכיר שחוץ מהמשימה הזאת, מי שרוצה לשפר את הציון שלו במשימה באופק יכול לעשות את זה. ואני אשלח לכם גם את המשימה בפיזיקה של הפתרון מבחן והכתיבת מכוון, אבל זה לא לעכשיו. אני אשלח לכם את זה גם, אני לא אשלח לכם את זה היום כדי להמיס עליכם, אני אשלח לכם את זה כנראה ביום חמישי או שישי, שזה בעצם תהיה המשימה שלכם לחופש. אני רוצה להגיד שאומנם אנחנו עושים כרגע עצירה עם השיעורים שלנו, אבל אני, בחופש אני עדיין זמין. אם יש לכם שאלות, אם יש דברים לא ברורים, גם אם זה למבחן, אם לעבודות, אם יש סתם דברים אחרים שמעניינים אתכם, אני עדיין זמין בקבוצת וואטסאפ, ואני אשמח כמה שיותר להישאר איתכם בקשר גם בתקופה הזאת. בשאיפה שאחרי פסח אנחנו נחזור ללמידה תקינה, אבל גם אם לא, אנחנו יודעים שאפשר ללמד כמו שצריך גם דרך הזום. אז זהו חבר'ה, אנחנו סיימנו, שיהיה לכם חג שמח, חופשה נעימה, בריאות לכולנו. ביי, להתראות. תודה, ביי. ביי. רואי, ביי.